היי, הסרטון הבא יהיה על מציאת סופרימום, אינפימום, מקסימום, מינימום. בואו נראה את התרגיל. נתונה הקבוצה A שהיא מינוס 1 בחזקת 10 כפול 4n ועוד 1 חלקי 2n ועוד 7 מינוס מינוס 1 בחזקת 10 כאשר NTV, וצריך לסמן את ההיגד הנכון. בואו, האם לקבוצה יש סופרימום ואינפימום ואין מינימום ומקסימום, האם המקסימום שווה שליש והמינימום שווה 5 חלקי 2 וכן הלאה, עד הסעיף החמישי, הסופרימום הוא מינוס 1 והאינפימום הוא 1. ואנחנו נראה שזאת התשובה הנכונה, אבל בואו נתחיל לעשות את זה. דבר ראשון שאני צריך לעשות, זה לנסות לזהות מה האיברים בקבוצה. אז זה היה קצת מבולגן מדי, גם מנה, גם עם המינוס 1 בחזקת 10 הזה שמחליף סימן. בואו נוציא מינוס, אני רואה מינוס 1 בחזקת 10 כאן וכאן. בואו נוציא אותו בתור גורם משותף, בסדר? לשניהם. אז זה יהיה מינוס 1 בחזקת 10 כפול המנה הזאת כאן, ומינוס 1. אוקיי? עדיין מבולגן מדי עם המינוס הזה פה, כאילו יש לי כאן שבר. בואו נעשה מחנה משותף. כן? נעשה מחנה משותף כאן. אז 4n ועוד 1 מינוס 2n מינוס 7 חלקי 2n ועוד 7. יפה. עכשיו קצת יצמצם לי, זה 2n מינוס 6 חלקי 2n ועוד 7. טוב, פה כבר אפשר להתחיל להציב n'ים ולראות לאן הדברים הולכים. אפשר? מי שגם מכיר גבולות של סדרות מהר מבין שהגבול פה הוא 1 וזה מחליף את הסימן. אז אפשר לבדוק כמה איברים ראשונים ולהבין שהגבול הוא תלוי אם ה-n זוגי או e זוגי הוא 1 או מינוס 1. אם אני מבין שהחלק פה הוא 1. אבל מי שלא מכיר גבולות של סדרות, אז זה שזה אינסוף חלקי אינסוף, זה כאילו, כן? שאין שואף לאינסוף, ברור שהחלק למעלה הולך לאינסוף, וברור שהחלק למטה הולך לאינסוף, אבל סוף חלקי אינסוף זה לא מוגדר, ובלי שאני יודע גבולות של סדרות זה קצת קשה. ולכן מה שאני אנסה לעשות זה אני אנסה לבטל את המונה ככה שהוא יהיה רק מספר. איך אני אעשה את זה? אני אעשה עכשיו מניפולציה. אני ארצה לשים פה מספר שאני אעשה מחנה משותף עם השבר כאן, יצטמצם לי ה-N, יישאר לי רק מספר. אז מה אני צריך לשים? טוב, ברור שאני צריך לשים פה מינוס 1. אם אני אשים פה מינוס 1, אז יהיה מינוס 2N, שאני אעשה מחנה משותף, הוא יצטמצם עם ה-2N, ואז מה שישאר לי זה איזשהו מספר. אבל אם אני עושה מינוס 1, אני משנה את התרגיל. אז מה שאני אעשה, אני אעשה מינוס 1 בשביל המניפולציה שדיברתי, שיהיה פה מספר חלקי N, שעוד מעט אני אראה את היתרון של זה, ופלוס 1. טוב מאוד, למה זה טוב מאוד? עכשיו שעשיתי את המניפולציה הזאת, החלק הזה כאן שעשיתי מינוס 1, שאני אעשה מחנה משותף לחלק כאן, הוא יבטל לי את ה-n, ואז יהיה לי מספר חלקי n, ומספר חלקי n ש-ntv, ש-n הולך רחוק מאוד, n הולך לאינסוף, מספר חלקי אינסוף זה 0. זה יהיה לי יתרון מאוד גדול, ואז יהיה לי פלוס 1, שזה לא נורא. אז בואו נעשה מכנה משותף לחלק הזה כאן. אז 2n מינוס 6, מינוס 2n מינוס 7, חלקי 2n ועוד 7. קצת צמצום. אז מינוס 6 מינוס 7 זה מינוס 13 באמת. ועכשיו הגעתי למה שרציתי, כי אוקיי, אני עומד לבדוק כמה מספרים ראשונים, אבל שאין הולך לאינסוף, זה מאוד מאוד גבוה, זה אינסוף, וזה מספר חלקי אינסוף, ואז אמרתי, זה לא משנה לי אם זה מינוס, כי מספר חלקי אינסוף זה אפס, אז החלק הזה יצא אפס, שאין ילך מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד רחוק, ואז הפלוס אחד פה זה יהיה פלוס אחד, וזה טוב. זה נראה באינסוף מה קורה, זה תלוי אם זה זוגי או אי-זוגי, נדבר אחרי זה. אבל בכל מקרה שאין ילך לאינסוף, זה ילך לאפס ולכן הסוגריים פה ילכו לאחד. אז זה מאוד משמעותי להבין מה קורה מאוד רחוק בסדרה. אז נבין מה הם האיברים הראשונים בסדרה, ומפה נבין מה קורה שהאין הולך מאוד מאוד רחוק, שאמרנו, הסוגריים פה זה אחד, ונפריד למקרים את החלק של המחליף סימן פה. טוב, בואו נכתוב מה האיברים הראשונים, ואנחנו נראה שאנחנו מסכימים לזה. אז אלה האיברים הראשונים, למה? זה כאשר n שווה 1. בואו אני אראה לכם למה. כש-n שווה 1, פה כתוב מינוס 1. בסדר? ופה כתוב ש-n שווה 1, מינוס 13 חלקי 9 ועוד 1. מינוס 13 חלקי 9 ועוד 1 זה 4 חלקי 9. אז זה... מינוס 4 חלקי 9, סליחה. מינוס 4, מינוס 13 חלקי 9 ועוד 1, שאני עושה מחנה משותף, זה מינוס 4 חלקי 9. עם המינוס 1 פה, זה יוצא פלוס 4 חלקי 9. אז באמת האיבר הראשון, שאין שווה 1, ראינו. שאין שווה 2, החלק הזה פה זה 1. פה זה 1, זה אין לי מה לכתוב.
חלק כאן במכפלה זה מינוס 13 חלקי 11 ועוד 1, כן, מין שווה 2, שזה שווה מינוס 2 חלקי 11. אם הכפול 1 פה זה עדיין מינוס 2 חלקי 11, אז n שווה 2. שn שווה 3, אז זה אומנם מינוס 1 פה, אבל זה יוצא מינוס 13 חלקי 13. אז מינוס 13 חלקי 13 זה שn שווה 3, ועוד 1 זה 0. אז הכפול למינוס 1 פה זה 0 עדיין. שn שווה 4, אז זה זוגי זה 1. כאן זה מינוס 13 חלקי 15, ועוד 1 זה 2 חלקי 15. עם הכפול 1 פה זה עדיין 2 חלקי 15. ונו, מצאתי עוד דבר, זה מה שלראות לראות את זה, אז שn שווה 5, אז פה זה מינוס 1, וכאן מינוס 13 חלקי 17, ועוד 1, שזה 4 חלקי 17. 4 חלקי 17 כפול מינוס 1 זה מינוס 4 חלקי 17, טוב. אז הבנו את כמה האיברים הראשונים, זה מספרים שבערך מוחלט הם קטנים מאחד, ואמרנו שכאשר n הולך לאינסוף, אז טוב, החלק פה זה אינסוף, 13 חלקי אינסוף, לא משנה שזה עם מינוס, זה 0, 13 חלקי מספר מאוד מאוד גדול זה 0, אז זה סך הכל פה שn שואף לאינסוף זה 1, וכאשר n שואף לאינסוף זה 1. ואז פה זה תלוי. אם n זוגי, אז לא משנה שאין שואף לאינסוף, בזוגים זה תמיד 1 פה. זה 1 כפול 1 פה, זה 1. ואם אין אי-זוגי, אז באי-זוגים זה מינוס 1 בחזקה אי-זוגית זה מינוס 1, לא משנה שאין הולך לאינסוף, אז זה מינוס 1 בעינים האי-זוגיים, אז זה מינוס 1 כפול 1 פה, זה מינוס 1. אז עכשיו אני צריך לשאול את עצמי. סופרימום, אינפימום, מקסימום, מינימום. אז כל המספרים שלי פה בערך מוחלט הם בין מינוס 1 ל-1, הם לא נוגעים בהם, וכשאין הולך לאינסוף, אני מגיע, אני מתקרב כרצוני ל-1 ומתקרב כרצוני למינוס 1. אז לכן, יש לי סופרימום ואינפימום שהם מינוס 1 ו-1, אז האינפימום מינוס 1 והסופרימום 1, אני שואף אליהם, אבל אני אף פעם לא מגיע אליהם, כי כל המספרים שיש לי ממש בקבוצה, שלא אני מתקרב אליהם כרצוני, אלא ממש יש לי בקבוצה, זה מספרים בין מינוס 1 ל-1 ממש. אז אין לי, הסופרים והאינפימום לא שייכים במרכאות לקבוצה, ולכן אין לי מינימום ואין לי מקסימום, אבל כן, סיימנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.